כמעט נכנסתי לבטן הגזע הזה. יאללה. Thank you.
הגזע של העץ, פחדתי שהוא ייכנס לי לבטן. עמד שם כמו איזה זין, איפה הם? נחתתי במצב עצור. איפה הם? לוקח, ראית את הגוף קצת אחורה? מחזיר אותו מיד. נותן לו טנטן, אתה צריך לעזור לו. לך בתנועה שלו והכל הולך. לא, אני שומע. אין להם לאן לבוא, אני שומע. הנה, הנה. גם את אילן אני שומע. איזה כיף, ג'קי סוף סוף נהני. ככה היינו צריכים מההתחלה, ככה. רק ככה אנחנו נלמד, תדע לך. בטח, אתה יודע איזה שליטה זה נותן לך על האופנוע? איזה שליטה זה נותן לך על האופנוע? אני חייב להרים את העגל חזרה, צ'רלי, הורג אותי. תקן איך הוא. יתעכב לי למטה. איזה בוא? מה זה שטויות? זה כלום. אין להם צהר. מה זה? איפה? חייבים לעבור מפה.